צהריים טובים. בואו נדבר על מה שהיה לנו בשנת 2018. היה לנו 680 תפיסות של סטרואידים אנבוליים, שהרוב רובו של התפיסות במכס, כמובן במכס מרכז. היו שלושה מעבדות פיראטיות, שאנחנו גם נראה קצת איך נראים ייצור של סטרואידים בתוך מעבדות פיראטיות, וגם בארצות הבאות אתם תראו, בבתים פרטיים, בחדרי כושר. מתוכם, מתוך ה-680, כ-480 אלה תפיסות של סטרואידים אנבוליים, שהסטרואידים אנבוליים זה הרוב. תפיסות של חומרים שאינם סטרואידים, חומרים נלווים. חומרים ממריצים, אנחנו מדברים על תפיסות בשנת 2018 של 380 אלף כדורים, 200 אלף אמפולות ו-20 קילו אבקה. כלומר, רק מה שנתפס על ידי המשטרה, המכס, משרד הבריאות, יחידת יהלום, מעל 500,000. אלה חומרים נלווים שמשתמשים בהם שהם לא סטרואידים, שהם מגיעים מבתי מרקחת ומהרשות הפלסטינאית, שתפסנו משלוח מהרשות הפלסטינאית שנמכר כאן בארץ, סוגים של סטרואידים אנבוליים ותרופות אחרות לסרטן. לדוגמה, הרימידקס. הרימידקס היא תרופה לסרטן השד. זיוף, באחת המעבדות כאן בארץ של הרימידקס, אתם יכולים לראות כאן את הזיוף, כלומר זייפו תרופה לסרטן השד. עכשיו, כמו שאמר איתי מקודם, אחת מתופעות הלוואי של סטרואידים זה גדילה רקמות השד, גינקומסטיה, ולוקחים חומר אנטי-אסטרוגני כדי בעצם להוריד את הגודל. זה התרופה עצמה, זיוף שנתגלה כאן במעבדה, שבעצם אליו הם חשפו אותה. באותה מעבדה, אני רק אכניס אתכם לעולם של המעבדות הפיראטיות. זה מכשיר שיצרו את הזריקות. זריקות אמפולות של טסטובירון. באמת יש תרופה של טסטובירון של חברת בייר, שזאת היא תרופה שמשתמשים בה לאנונות, וגם לנערים כדי להגדיל את ההתפתחות המינית. באותה מעבדה פיראטית, לייצור של הסטרואידים של האמפולות של הטסטובירון, הסתמשו בשמן זרעי ענבים. כתוב עליו גם לא למאכל אדם. לא למאכל אדם, בטח שהוא לא טוב לזריקה לתוך הגוף, הם הזריקו את בעצם את השמן זרעי ענבים ואת השמן השני. בנוסף לזה נתגלו במעבדות את החומר הזה שנקרא בנזיל אלכוהול, שזה חומר משמר כדי שהחומר לא יתקלקל. זה אמור להיות כחומר משמר, אבל רק תראו את הרמה של הזיהום של החומרים האלה בתוך המעבדות. אלה האמפולות של הטסטובירון מתוך המעבדות, שאתם יכולים לראות שחלק מהם כבר מילאו אותם בתוך שיחד עם השמנים של זרעי הענבים שראינו, והשמנים האחרים. ועוד שמו להם את המדבקה, כלומר שמו להם מדבקה של חברה של בייר שבאמת יצרה את התרופה הזאת בצורה מקורית עם אותו מספר עצבה ואותו פס ייצור. אז לכן גם היה צריך להוציא ריקול שבעצם אותם זריקות בעצם לעשות להם חזרה מהשוק. לא רק את הזריקות, גם מבחינת כדורים, צבע מאכל. צבע מאכל ירוק. תראו פה את כל הצבעי מאכל, מה שבעצם לקחו אותם זייפנים את הצבע מאכל כדי שהכדורים יהיו בצבעים שונים, הוא ערבב ביחד עם האבקה, עם החומרי מילוי, אחרי שערבב אותם הכל ביחד, שם אותם בתוך תבנית האפייה ובישל אותם בתנור. בישל אותם בתנור על מנת לקבל צבע אחיד לכל הכדורים. אחרי שהכדורים בושלו בתנור, היה את התערובת נדחסה לתוך מכשיר, והמכשיר הזה בעצם שמו צד אחד את האבקה, והצד שני יצלם את הכדורים. את הכדורים שמו בתוך מארז שאורז את הכדורים, סגרו אותם ומכרו אותם. ככה בעצם נראות מעבדות פיראטיות שנחשפו השנה גם על ידי יחידת יהלום של מס הכנסה, גם על ידי יחידת להב בשיתוף פעולה איתנו, שיתוף פעולה של רשות המיסים. ורק במעבדות האלה נתפסו מאות אלפים כדורים וזריקות שיכלו בעצם לפגוע במשתמשים. עכשיו, כמו שאמרנו, זה לא רק החומרים, כי אם אנחנו רואים את הסטרואידים, אז תמיד תופסים גם ויאגרות מזויפות, כי הסטרואידים גורמים לאימפוטנציה נונות, אז הם לוקחים ויאגרה כדי בעצם להגביר את האדם הגברי, וזה חוץ מהתופעות הלוואי אחרות שדיבר מקודם איתי, פגיעה בכבד, בכליות וכל הדברים האלה. אנחנו גילינו חומרים שאפילו עוד לא יצאו לשוק, חומרים שהם עדיין בניסויים קליניים, חומרים שעוד לא משווקים כתרופות וכבר נמכרים בתוך השוק השחור לבאדי בילדרים. אחד מהדוגמאות זה MK677 שהיא עדיין תרופה ניסויית, היא עדיין תרופה שעוד לא יצאה לשוק, משתמשים בהם בניסויים להפרעות פסיכיאטריות. אבל אחד מהדברים שהיא עושה היא בעצם מגבירה את השחרור של ההורמון גדילה, ולכן הדבר החדש שראינו בשנת 2018 זה תפיסות גדולות במכס של החומר הזה שמשתמשים בו באדי בילדרים בצורה לא חוקית
כדי להגדיל את המסה של השרירים, ועדיין עוד לא רשומה בתור תרופה. לסיכום, עוד פעם, כמו שאמרתי במכס, וזה תמונה מהמכס, תפיסות של כמויות אדירות, זה תמונה ממכס בתל אביב, אתם יכולים לראות את הדובי, ואת ההסלקה של הסטרואידים בתוך הדובי, וכל הכבוד גם למכס על העבודה הטובה שהם עושים. בוא ברק.